Culture Buzz, שלום. My name is Hagit Grossman. I was born in Rishon LeZion. I am living in Tel Aviv and I'm reading from my book Ash Whales. נחלת בנימין 107. הלכנו בעורף המלחמה, רכונים זה על זה כבתים שקרסו. הגשם פסק ברחוב הצער, וכל אדם וכלב רחקו. באותם ימים חיפשנו אחר הקסם שבסרטים על אמנים מתים, ולא קראנו בעיתונים על הגביעות. גרנו מעל שוק התבלינים והנגריות, היכן שהעסקים דפקו, ומי שתפס את מקום החנייה הקבוע נחתך בגרונו. גם בשש בבוקר, כשהשמש הקר נגלה, הסתובבנו אל הקיר ועשינו אהבה בכל הרצינות הנחוצה לנפשות שטרם דממו.